אשדוד, אם לא ניצחו כבר 6 משחקי ליגה ברציפות. בצד השני, הפועל חיפה עם 3 הפסדים ברציפות. בדקה ה-19, הזדמנות ראשונה לאשדוד, רועי בקל, עם הגבהה טובה לראש של תימור אביטן, הוא נוגח לקורה. בדקה 42, קיבלנו את השער הראשון, הביצוע הנהדר הזה של אלכסנדר דוידוב, שבועט לפינה של דרשלר, 1-0 אשדוד. עוד לפני סיום המחצית הראשונה, תימור אביטן, לוקח את הכדור, מהלך מרשים, עושה את ה-2-0, שער שלישי העונה על החלוץ הצעיר והמבטיח. זו הייתה גם תוצאת המחצית. את המחצית השנייה, אשדוד פתחה בדיוק כפי שסיימה את הקודמת. שוב היה זה תימור אביטן, שהפעם נוגח מ-5 מטרים על מעל המשקוף. זה מה שעשתה הפועל חיפה, אחד מהדברים הבודדים שעשתה הפועל חיפה במשחק, מהחמצה הזו של מהרן ללה, אבל זה היה ערב של אשדוד, בדקה 66, 3-0. ישראל ראש, הבלם דוחק מקרוב, וזה לא נגמר בזה. שימו לב מה עושה ירו בלו, שלוקח את הכדור, מקבל את הכדור קצת אחרי החצי, ודוהר כל הדרך אל ה-4-0. כדור גדול של דוידו. באמת, 4-0 לאשדוד. ושתי דקות לסיום, מהרן ללה מצליח מתוך הערבוביה הזו למצוא את הרשת. כמובן, לא מנחם בכלום את הפועל חיפה, שסוגרת הפסד רביעי ברציפות, ואולי גם מתחילה טיפה להסתבך בתחתית. באשדוד, קלינגר עצבני שם, אבל עדיין, הוא ושחקניו יכולים לסור על חוף הים הקרוב ולהתחיל ממלכת השיזוף.